היא הקבוצה שהכי קשה לה, היא הקבוצה שהכי מתקשה למצוא מקורות תעסוקה, מקורות פרנסה, וסובלת הכי הרבה מאלימות, גם אלימות פיזית. וצריכים להיאבק בזה גם בחקיקה, אבל לא רק בחקיקה. כי אנחנו יכולים לחוקק נגד פשעי שנאה. אנחנו לא יכולים לחוקק נגד שנאה, לצערנו הרב. ואת הדברים האלה אנחנו צריכים לתקן בדרך של א', יציאה מהארונות. הארונות הטרנסים, הארונות ההומואים, הלסביים, יציאה מהארונות. כלומר, הנראות שלנו היא זו שמפיגה את הדעות הקדומות, את השנאה, את המחשבות שעוברות לאנשים בראש לפעמים, בדרך כלל לא בצדק. דבר שני, להשתלב בחברה, להשתלב, לא להתעקש, להינהל. למשל, אני בא מהפן הפוליטי על מקום מאוד מסוים על הספקטרום הפוליטי, אלא להתפרס על כל הספקטרום. אני חושב ש... ההצטמצמות הזאת למפלגה או מפלגות מסוימות לא מועילה לאינטרס שלנו, אלא מזיקה לאינטרס שלנו. עכשיו, אין בעיה, כל מי שמסכים עם מפלגה מסוימת, בוודאי שיפעל באותה מפלגה. אני לא אומר לך לפעול מפלגה שאתה לא מסכים עם דרכה. אבל אם יש מפלגה שאתה מסכים עם דרכה, רק אתה אומר, בנושאים הלהט"בים היא לא פועלת למעני, אז תיכנס ותפעל באותה מפלגה, ותעשה שתפעל למעניינים אלה, ותפקוד חברים לאותה מפלגה. אל תגיד, אוקיי, אז אני אתפשר על כל השאר ואני אלך בגלל שהמפלגה היא תומכת בזכויות להט"ב. זה מה שאני אומר כאן. ואני אומר לכם, ההתפרסות על כל הספקטרום בפוליטיקה, בכלכלה, בחברה, בצבא, היא מה שבסופו של דבר תביא אותנו למקום שכולנו רוצים להיות בו, שוויון חירויות לכולם. ואני באמת, הממשלה לא קלה. לא רק לכל סיעה יש אפשרות לפרק את הקואליציה, לכל יחיד יש אפשרות לפרק את הקואליציה. ככה שנושאים שאינם בקונצנזוס הרחב, הם נושאים שאנחנו מתקשים להעביר. אנחנו לא נרים ידיים, אנחנו נמשיך להיאבק, גם עם האופוזיציה, גם עם הקואליציה.